לילה על כביש 6. לשיפוטכם, שנייה לפני שמתחילים, אני מזכיר לכם, תירשמו לערוץ היוטיוב שלנו, תלחצמו על הפעמון, זה יעזור לנו, יעזור לכם, שתיהנו. בואו נתחיל בצילומים. לילה בלי כוכב וקר. טוב, מה שאני מנסה לעשות עכשיו זה צילומי השוואה של מצד אחד ה-Note 9 ומצד שני הוואוי מייט 20 פרו במצב לילה, כי זה המצב הכי קשה שלו. אני על חצובה, המכשירים ממוקמים די בתנוחה מאוד זהה כדי שזה יתפוס פלוס מינוס את אותה זווית. חיביתי את כל המצבים הנלווים כמו HDR או כמו AI כדי שזה ייתן את המצב הכי זהה לשני המכשירים, ופשוט מצלם. התוצאות אתם כבר רואים, אני לא אומר את דעתי כי קשה מאוד, אני נותן לתמונות ולסרטונים לדבר בעד עצמם. אשמח לשמוע בתגובות של הסרטון מה אתם חושבים או מי, איזה מכשיר צילם הרבה יותר טוב. ועכשיו לשיפוטכם, הנה צילומי הלילה. דרך אגב, אני על כביש 6, מי ששואל את עצמו, זה כביש 6. צפון דרום, דרום ריק, צפון עמוס. אז יאללה, בואו תתחילו לראות לשיפוטכם.